המדע, תוכנית הכלכלה של ערוץ כנסת. הערב בתוכנית, המחאה הכלכלית נגד הרפורמה המשפטית ממשיכה. עכשיו, גם הבורסה מושפעת לרעה מהפוליטיקה. ועדת הכלכלה דנה במחירי החלב והמזנקים. במשרד החקלאות שוקלים הוצאת מחירי ביצים וחלב מפיקוח ממשלתי. עוד בתוכנית שלנו, יושב ראש ועדת חוקה, חוק ומשפט, חבר הכנסת שמחה רוטמן, הוא מעוניין להגביל את זכות השביתה. פרופסור אבי שמחון חוזר למועצה הלאומית לכלכלה, ושר התיירות החדש חיים כץ נגד מסעדות היוקרה בתל אביב. המדד בערוץ כנסת. הנה, אנחנו מתחילים. בשנים האחרונות שילמתי פה באופן אישי עשרות מיליוני דולרים, ובחברה מאות מיליוני דולרים של מיסים. הדרך שאני קורא, שאני הולך לעשות בה, ואני מקווה שעוד רבים אחרים יעקבו אחריי, זה פשוט לרדת מהארץ, אוקיי? ולהפסיק להיות תושבים במדינת ישראל, ולהפסיק לשלם פה מיסים. ואז שאנחנו הקטר של הכלכלה נדבר ככה, ובאמת נעשה את הצעדים האלה, אז אני חושב שיבואו לשולחן ודברו איתנו קצת יותר. המדד, שוב, שלום וערב טוב לכם. זה לקח מעט זמן עד שהמחאה נגד הרפורמה המשפטית של יריב לוין פוגעת גם בבטן הרכה של הכלכלה הישראלית. הבורסה ספגה השבוע ירידות, חברות טכנולוגיה מאיימות לעזוב, ועוד ועוד כלכלנים מזהירים מפגיעה אנושה במשק הישראלי. הערב במדד בערוץ כנסת, גיל ביילין, מפלגת העבודה, יועץ אסטרטגי, ערב טוב. ערב טוב. ובועז זרד, ממייסדי התנועה הליברלית החדשה, מנהל מרכז עין רן בישראל, ערב טוב. ערב בועז. טוב. אני מתחיל איתך. מה אנחנו רואים פה? יש פה נבואה שמגשימה את עצמה, מדברים על פגיעה בכלכלה, מכתב הכלכלנים יותר מ-300, ופתאום גם מנכלי הבנקים מצטרפים, ואז הבורסה מגיבה. או אולי הדבר ההפוך. כן, הרמה יש דגל אדום ברורה של בחירי הכלכלה אל מול הסכנה מהרפורמה. יש המשפט. שילוב, יש פה גם את תהליך הביצה והתרנגולת, כיוון שככה מתנהגת בורסה, זאת אומרת, היא מנסה לחזות פני עתיד, והיא מתחילה איזושהי מגמה או משהו שמסתמן כמגמה, היא מיד מדלגת קדימה לקבל את פניה, ואם המגמה לא תתממש, היא תמדלג אחורה. זה המשמעות של עליות וירידות בבורסה, השוק בעצם מנסה לחזות לאן הדברים הולכים. בפועל, האם תהיה פגיעה או לא תהיה פגיעה, אז קודם כל תמיד כשצעדים כלכליים מוצרים, כשיש איום על זכויות, על קניין, על יכולת עשיית עסקים, תמיד יש פגיעה בכלכלה. קראו לזה בעבר בריחת מוחות, מה שראינו פה באייטם הקטן הזה. רק עשו את זה בלי להתראיין בטלוויזיה ובלי הקמפיין שמסביב לזה. עכשיו יש לנו פשוט קמפיין על הסיפור. אבל תמיד יזמים, אנשי מחשבה, אנשי ייצור, יצאו מארץ, חזרו לארץ, איזנו בין כיף העסקים שנמצא בארץ ומחוץ על הארץ, ודרך אגב, מטבע הדברים, כל החברות הגלובליות הישראליות האלה עובדות בהרבה מאוד חלקים. כן, יש להם אלטרנטיבה, והם חייבות להיות באלטרנטיבה הזאת, כי השוק שלהם הוא לא פה בארץ, הוא, הוא שם. יש להם מרכזי פיתוח, יש להם איזה הנהלה, יש להם חיי צוות מהעובדים, אבל זה החלק הקטן מהחברה כשמדובר על חברות גדולות. אז מהבחינה הזאת, זה לא כזה דרמה גדולה מה שקורה בחברות, ומה שבאמת יקרה, ייגזר ממה תהיה הרפורמה בעצם, כי אנחנו מדברים בסיסמאות, אנחנו לא מדברים על מה בפועל, אחרי מסע ומתן, בתהליך הדיון, יעבור. האם יהיה כאן איזה מהלך שישחרר את הכלכלה, או מהלך שיפגע בה? האם יהיה מהלך שיחזק את זכויות הקניין בישראל, או יפגע בהם? וזאת הנקודה שאנחנו צריכים להסתכל עליה, פשוט לשים את הדברים על השולחן, וזה אנחנו לא עושים בדיון. גיל ביילין, אתה יודע, אנחנו מסתכלים על המחאה הזאת, שנעה ככה ממוצש למוצש, וכל עוד זה היו כל מיני טיעונים משפטיים, פסקת התגברות, סבירות, יכולת של הציבור הישראלי היה קצת קשה להבין בדיוק את הטרמינולוגיה המשפטית, אבל כשבורסה יורדת, או כשמנכ״ל בנק הפועלים מזהיר, קוטלר, כן, במפגש עם נתניהו, מזהיר ממשיכת פקדונות, את זה אנשים מבינים. את זה אנשים אומרים, פה יש תקופה של אי-וודאות, יכול להיות שאני צריך, בהגזמה כמובן, ללכת לכספומט ולהוציא את הכסף שלי. אז אתה בעצם זורק אותי למשפט אחד משנת 92, זאת הכלכלה טמבל. זאת אומרת, אתה אומר שהרפורמה המשפטית זה כל מיני מילים כאלה גדולות, שגם דמוקרטיה. אבל שקרבר אומר את זה בקמפיין של קלינטון אז מול בוש, הוא מתכוון לדבר על כלכלה, כלכלה, כלכלה. השאלה היא אם פה אנחנו לא מייצרים מצב שבעצם, קצת כמו השאלה ששאלתי את בועז מוקדם יותר, הדיבור, הנבואה מגשימה את עצמה, ובעצם המוחים יורים לכלכלה הישראלית ברגל.
תראה, גם הסיפור הזה זה פסיכולוגיה. זאת אומרת, ברגע שיש כזה לחץ יומיומי, דיונים יומיומיים בנושא של הרפורמה הזאת, שכבר מזמן הפכה להפיכה הרפורמה, שדי היה קונסנזוס בהתחלה שצריך לעשות אותה, הרפורמה במערכת המשפטית, אני חושב שהקונסנזוס די רחב גם בימין וגם בשמאל, ופתאום זה הפך לאיזה משהו קיצוני שבאמת מאיים על הדמוקרטיה שלנו. אני חושב דמוקרטיה זה קצת כמו חמצן. פתאום שאין את זה, אז מתחילים להרגיש. יכול להיות, לשאלתך, שבהתחלה דיברו על כל מיני מילים כאלה, כמו הסבירות ודברים כאלה, וואלה, לא נפלתי מהכיסא. אבל שאתה קושר את זה כבר לכלכלה, אז זה כבר משהו אחר, ואני מתחבר מאוד לנושא הפסיכולוגי, אבל ברגע שיש פה באמת דגל אדום אמיתי, זאת אומרת, גם אנשים שנתניהו מינה, מנכלי משרדים ממשלתיים לשעבר, כלכלנים שחלק מהם היו איתו. אני נשאר בשיח הכלכלי, השאלה אם אין פה איזה אלרמיזם, וכשאנחנו רואים שחלק ממנכלי הבנקים גם משתתפים במחאה, הם הולכים במוצש ומנפנפים בדגל וקוראים קריאות, השאלה היא, אם לא צריכים פה לנקוט יותר אחריות, מפני שמצד אחד מחאה, והיא מחאה פרטית. אבל זאת האחריות, מה שהם עושים זה האחריות. יש פה כסף שחוסרים, כשאתה מפיל את מניות הבנקים, והם אלה שנפלו בסופו של דבר בראשון האחרון בבורסה, איפה האחריות? אבל זאת האחריות, לשמור עלינו, לשמור על המדינה שלנו, כי באמת ההפיכה הזאת מאיימת על הדמוקרטיה, מאיימת על מערכת המשפט, הולך להיות פה באמת דבר כזה, אם לא יוציאו איזים, אם אין שם איזים שנתניהו בסופו של דבר יוציא, כמו הדלק היום, שאנחנו ניגע בזה אחר כך. מעלים את המחיר, ברגע האחרון מורידים אותו, אבל רגע, כבר יומיים זה לא נספיק, אז יומיים, אל תמלאו דלק, תחכו יומיים על הטנק. כן, אבל זה נראה לי יותר ברדק פרוצדורלי. אבל זה הדברים האלה, אני מקווה שיש ברפורמה הזאת איזים שנתניהו הכניס בשביל להוציא, כי אחרת, להפך, האחריות הגדולה היא לצאת ולמחות. ואני אגיד לך עוד משהו. אני אגיד לך שראשי האופוזיציה שלא מוכנים להידבר, יש חלק שככה יותר נוטה, יש חלק שפחות, ראשי האופוזיציה שלא מוכנים להידבר ולהילחם הרגע על האמת שלנו, אני חושב שהם עושים טעות גדולה, כי זה הזמן להילחם על הדברים שבאמת חשובים לנו. אתה אומר להיכנס למסע ומתן. אני אומר בהחלט להגיד מה אנחנו רוצים, מה מקובל עלינו, חד משמעית, כי לשבת שם ולתת... יושבת ראש המפלגה שלך, מרב מיכאלי, אומרת את הדבר ההפוך בדיוק. תשמע, זאת מפלגה דמוקרטית, זה היה יופי. זה מה שהולכים לשלול מאיתנו במדינה. אבל אני חושב שזה הזמן להילחם, ולא לתת להם להעביר את כל מה שהם רוצים ככה. לפחות לעשות את ההשתדלות שלנו, שזה לא יקרה. אני רוצה רק להסתייג מהביטויים כמו הפיכה, שלילת הדמוקרטיה, נעלם החמצן. לא, אנחנו רואים פה תהליך דמוקרטי בהתהוות, לגיטימי להפגין, לגיטימי להכריז את הדברים. ויש כאן מלחמה אידיאולוגית. משפט כבר מפסיק להיות לגיטימי. זה קורה מהר מאוד. יש פה מלחמה על הטרמינולוגיה, מפני שגם לכנות את זה רפורמה משפטית, או לכנות את זה הפיכה או פוטש, או מעשה זדון. אני רוצה ברשותך שאלה. אתה יודע, שמעתי את פרופסור עומר מואב מרייכמן ומווריק, הוא אומר, הטיעון שלו, הוא מתנגד לרפורמה המשפטית, והוא כלכלן ימני, ליברל, אנחנו מכירים אותו היטב ואת תפיסותיו. הוא אומר, תראו, תחשבו, האם הייתם שמים עכשיו את החסכונות שלכם בבנק, בפולין, בהונגריה או בטורקיה? גם אין דמוקרטיות, על הנייר לפחות. אנחנו רואים פה שלמכתב הכלכלנים הזה הצטרפו גם אנשים שהם ממש לא מזוהים, נקרא לזה, עם השמאל הסוציאליסטי של המחקר הכלכלי בישראל. נכון, אחד הדברים החשובים זה באמת לשמור על הפרדת הרשויות, על האיזונים, על מגבלות הכוח, אבל אנחנו, כמו שגיל התחיל מקודם לומר, היה ברור ודי הייתה הסכמה שצריך לעשות רפורמות. מערכת המשפט היא לא מושלמת, ויש לה חלקים של גם אולי חריגה מגבולות הכוח והלגיטימיות וההגדרות הברורות, וזה התחיל מיסודה של מדינת ישראל, שמעלה בתפקיד, נקרא לזה מועצת העם, מעלה בתפקיד חיקוק החוקה. אין לנו את הדבר הזה. והתהליך הזה הוא תהליך מורכב ובעייתי, וצריך לדעת... איפה ברפורמה הזוס את הסכנות הכלכליות? אז אני לצורך העניין, ברגע ש... בוא נגיד ככה, הכנסת לא צריכה להחזיק
כוח שמוחק לחלוטין את בית המשפט, ובית המשפט מצד שני לא צריך להחזיק כוח שפועל כאוטונומיה שיכולה למחוק לחלוטין את הכנסת. צריך להיות כאן איזה איזון כוחות. לאיזון הזה צריך להגיע בתהליך מורכב, קשה, שלא הצלחנו להגיע אליו בחוקה ביסוד המדינה. אנחנו צריכים להגיע אליו כן. בתהליך הרבה יותר ארוך, אבל, ואני רואה את התהליך של ההפגנות וכולי כתהליך דמוקרטי, לא כהפיכה. אני בניגוד לכל מתפיסות אחרות, אני לא רואה את ישראל, אני לא רואה את הישראל, את אזרחי ישראל, את מוסי רז או את מרב מיכאלי עולים על הכנסת עם, לא יודע מה, עם טנקים, ותופסים בני ערובה שם את יושב ראש הפרלמנט, או משהו כזה. זה לא יקרה פה, זה לא הסגנון שלנו. לנו, ברשותכם, חברים, יש עוד הרבה נושאים כלכליים לדבר עליהם. אנחנו לעניין הבא. 16% עלייה בחלב, זה לא ילך במדינה. אולי אתם לא מבינים את זה. זה לא יהיה. ברגע שזה יהיה, יהיה משבר מאוד גדול. זה בדיוק לשכבות החלשות. אני רואה, אני רציתי להוריד את המחיר, עכשיו אני רואה שאני צריך לעצור את העלייה. זה המצב. כן, זה יושב ראש ועדת הכלכלה החדש, דוד ביטן מהליכוד. נציגי המחלבות והרפתנים, הם הגיעו השבוע לוועדת הכלכלה כדי להסביר למה צריך להעלות את מחירי החלב עוד ועוד. בינתיים, כן, המחירים עולים, גם מחירי הביצים, ובמשרד החקלאות שוקלים להוציא את החלב והביצים מפיקוח מחירים של הממשלה. גילי בלין, אתה יודע, אנחנו מסתכלים על מחירי הביצים בישראל, מהיקרים ביותר בעולם, מחירי הלחם המפוקח בישראל, מהיקרים ביותר בעולם, מחירי החלב המפוקח בישראל, מהיקרים ביותר בעולם, וזה הכל, הכל, הכל בידיים של פקידים. תשמע, קודם כל, אני רואה, התחלנו את פברואר. בסדר? אנחנו רק התחלנו את פברואר, למרות שהממשלה היום בת חודש, אם אני לא טועה, אנחנו מתחילים ביום של עליות מחירים בהכל, בכל דבר. כמובן שבגלל המעגלים זה נוגע בהכל, אבל הממשלה הזאת, שרק לפני חודש היא הייתה בקמפיין, והיא הבטיחה להוריד משכנתאות וארנונה וחשמל ודלק ואת יוקר המחיה, תראו מה קורה. מה אתה יודע? פוליטיקאים מבטיחים דברים, אבל לא מבטיחים לקיים. הלם. אז אני באמת רואה פה, עכשיו הוא אומר, יושב ראש ועדת הכלכלה, מכובד, רציתי להוריד, עכשיו אני רק צריך לעצור. אז זה פקידים. לא, אבל מחירי ביצים, לחם וחלב בישראל הם היקרים ביותר גם בממשלות קודמות. את זה אי אפשר להפיל על סמוטריץ'. אני לא מפיל, תשמע, אני לא מפיל רק על הממשלה הזאת בת החודש, אבל היו כאלה הבטחות. אני חשבתי שאם אני אצביע נתניהו, מה זה יוקר המחיה פה יטופל בשנייה הראשונה? אני רוצה להגיד לך, שאם יוקר המחיה היה מטופל כמו הרפורמה המשפטית, אני הייתי נשען אחורה, הייתי נשען אחורה, ומבסוט שהולך להיות פה טוב. כן. הרי הטיפול הוא טיפול בדברים הלא חשובים לציבור. הרפורמה המשפטית, עם כל הכבוד לה, ועם זה שרוטמן כל שעה בחדשות נותן לנו איזשהו סקופ, איזה ניוז, אז כל התקשורת מתעסקת רק בזה, כאילו שזה הדבר החשוב לאזרחי ישראל. מה שחשוב לאזרחי ישראל זה יוקר המחיה והביטחון האישי. את הביטחון האישי אנחנו ראינו רק בסוף השבוע האחרון, שיש מה לעשות עדיין למרות הבטחת המשילות, ויוקר המחיה אנחנו רואים מהיום שכנראה יש להם הרבה עבודה שם. רוזרד, ראית את הפרסום? רציתי רק להתייחס לנקודה הזאת, שום דבר, אני דואג מעלייה של 16%, אנחנו צריכים לזכור שאנחנו עיקרים באיזה 30%, לא ב-16% מכל העולם, ובאמת אחד הדברים שהכזבו אותי בהכרזות הראשונות על רפורמה כלכלית, זה שאין רפורמה מבנית אמיתית שפותחת את השוק באמת, אבל אם אנחנו מדברים על הוצאה מפיקוח, זה התחלה של התהליך. זה היה פרסום השבוע כן. של העיתונאי דן ארץ אבל... בגלובס, והוא אומר שבמשרד החקלאות שוקלים להוציא חלב כן. וביצים מפיקוח. עכשיו, אני לא יודע אם זה בלון ניסוי, אבל... אני לא יודע אם זה חלק ממבנה מעוות, כל השוק החלב, הביצים, החקלאות ובקורטל. במדינת ישראל זה פקיד שקובע מחיר של ביצה, מחיר של ליטר חלב. שקובע שבכלל אסור להתחרות בתחום הזה בלי אישור מאותו פקיד או מאותה מועצת הלול או מועצת החלב. ואנחנו רואים גם את ההתבטאויות של שר החקלאות החדש, אבי דיכטר, שהוא במידה מסוימת חוזר לפורמט שר החקלאות הקודם. פורר. שר החקלאים, נקרא לזה כך, הוא גם תקף את פורר.
הוא תקף את פורר. זה חבל מאוד, כי פורר באמת פתח את הדלת לרפורמה אמיתית, שגם תשמור על החקלאים וגם תפתח את השוק, והליברלים של פעם היו אומרים רפורמה לנצרך, לא למצרך. לא הגיוני לקחת שוק שלם, לקרטל אותו, לסבסד אותו, לעטוף אותו, להגן עליו מתחרות, למנוע ממנו התפתחות בעצם, לשתק אותו ולהפוך אותו לפרימיטיבי. אבל אתה יודע, סובסידיה זה היה, סובסידיה לנצרך. לנצרך ולא למצרך. נכון. אתה יודע, על פניו, גילי ביילין הוא אמור לייצג פה את הסוציאל דמוקרטים, ואתה את הימין הליברלי, הימין הכלכלי. אבל כשאנחנו מסתכלים על הליכוד, וראינו את ההתבטאות של דוד ביטן, חבר בכיר בליכוד, הליכוד מהבחינה הזאת, אין ימין ליברלי בליכוד, ברוב הליכוד הוא בעצם סוג של וריאציות סוציאליסטיות, ומדובר פה על ימין סוציאליסטי, שזה אולי תמיל מסוכן במיוחד, זה לא לעניין הגישה הכלכלית הזאת. אתה לא מתרשם, לא מאריאל קלנר ולא מדן אילוז, חברי הכנסת הנורווגים החדשים. אני מתרשם מאוד מכך שהם יודעים מה הם רוצים, הם מבינים מה נכון, אני רק מתרשם מכך שחסר להם הכוח לבצע, תנועה לכיוון, ואני רואה באמת שחסרות לנו את הרפורמות הכלכליות הנדרשות מאוד. טוב, אני אגיד שאנחנו חווים כבר מהזיכרון שלי שלושה יושבי ראש רצופים של ועדת הכלכלה, שהם אדומים מלא מלא. זה התחיל במרגי משס, זה המשיך במיכאל ביטון מהמחנה הממלכתי, עכשיו דוד ביטן, ופשוט הלובי החקלאי מגיע לוועדת הכלכלה, מקבל שם את כל מה שהוא רוצה. טוב, אנחנו עוברים לעניין הבא. הסיבה שהחוק הזה קודם והונח כרגע על שולחן הכנסת, הוא לא קודם להצבעה, אבל הונח על שולחן הכנסת, מאוד פשוטה והיא קשורה לרפורמה המשפטית. קיבלתי בשבועות האחרונים פניות רבות, גם ממשפטנים וגם מפרקליטים בשירות המדינה, חברי ארגונים מקצועיים, שאומרים לנו, אנחנו מרגישים נרדפים על ידי הארגון המקצועי שלנו, אנחנו תומכים ברפורמה, אנחנו תומכים בך, הצבענו לך. אבל בא אלינו ראש הארגון שלנו ואומר, תשביטו את העבודה בגלל שאני מתנגד לפסקת התגברות, תשביטו את העבודה כי משנים את הוועדה לבחירת שופטים. ואני אומר, סליחה, עם כל הכבוד, ארגוני עובדים תועדו להגן על זכויות עובדים. במקביל לעבודתו הנמרצת על הרפורמה המשפטית, חבר הכנסת שמחה רוטמן, יושב ראש ועדת חוקה, חוק ומשפט, הוא הניח הצעת חוק פרטית, המקבילה משמעותית את זכות השביטה, אוסרת על ארגוני העובדים לקבוע דמי חבר ממי שלא מעוניין, קובעת שמעסיק רשאי לפטר עובד ששובט בניגוד לחוק, אפילו עוסקת בחוק השליש. בועז ארד, לכאורה הייתם כחולמים, אבל אומר הבוקר, שמחה רוטמן, גם בוויינט, גם בתכונית שלי ברדיו תל אביב, הוא קושר את זה לרפורמה המשפטית. הוא אומר, ראיתי את ארגוני העובדים שמתכוונים להתנגד לרפורמה המשפטית שלי, והבנתי מה צריך לעשות. זה מוצג, זה מוצג ככיפוף ידיים, זה צריך להיות משהו אחר לגמרי. זאת אומרת, חוק השליש, למשל, כולם פה מדברים גבוהה גבוהה בזכות הדמוקרטיה, אבל אין שום דמוקרטיה בהתאגדות עובדים בישראל. יש עיוות לגמרי על ידי זה שמיעוט יכול לכפות את רצונו על הרוב, להפוך אותם למשלמי מיסים תחת חקיקה סטטוטורית. זה דבר לא לגיטימי לחלוטין, לא דמוקרטי לחלוטין. אז בבקשה, בואו נהיה יותר דמוקרטיים, נאפשר אנשים להתאגד או לא להתאגד, נכריח את איגודי העובדים לתת שירות מקצועי לעובדים המאוגדים בהם. אבל אם רוטמן מאמין בדבר הזה, ונדמה לי שגם הוא מאמין בזה, וגם בצלאל סמוטריץ', שר האוצר, מאמינים בזה, אז בבקשה, חקיקה מתוך כוונה יתרה ואידיאולוגיה, ולא בניסיון לעצור את שביטת הפרקליטים שמונעת אולי את הרפורמה המשפטית. נכון, אני מאוד מקווה שלא ייזרקו מתחת לגלגלי האוטובוס הזה שרוצים להסיע אותו לאיזשהו כיוון, הרפורמות הדרושות באמת, על מנת לסלול את הדרך לרפורמה אחת שהיא תהיה רק הרפורמה המשפטית, שהיא אולי גולת הכותרת של מה שהם רוצים. אז מהבחינה הזאת, אני מקווה מאוד שזה לא יהיה קרדום לחפור בו, לא נגד ארגוני העובדים ולא נגד ליברלים שבאמת מאמינים בזה שצריכה להיות רפורמה אמיתית. טוב, זה ברור שהוא עשה את זה, כי איום, חבר'ה, וואו, תירגעו, אקדח על השולחן, אל תפריעו לנו, תנו לי לעבוד, אני באתי, רוטמן, חדור מטרה לעשות פה את מה שאני באמת רוצה, את מה שנתניהו רוצה, את ה... הפיכה המשטרית הזאת. אבל יכול להיות גילי ביילין שהידיים ידי רוטמן, אבל המחשבה מאחורה היא של שר האוצר סמוטריץ', שהיו לו התבטאויות בעבר, ואנחנו יודעים גם את החשש של ההסתדרות מהכניסה שלו למשרד האוצר, בגלל הכוונה שלו להגביל ארגוני עובדים. כן, אבל באמת בכזאת ממשלה, בניגוד לממשלות אחרות, אין הרבה, אבל
אבל בכזאת ממשלה שנתניהו עומד בראש, והוא כל כך לחוץ עם הגב אל הקיר, הידיים הם ידי נתניהו בכל דבר. אין משהו שזה לא נתניהו, למרות שאסור לו להתעסק ברפורמה המשפטית. למרות שיש כל מיני מגבלות, זה איסור השביתה בשביל שלא יפריעו לרפורמה המשפטית, זה איסור פרסום הקלטות סתר, זה איסור בדיקה בטלפונים של שרים, של חברי כנסת, זה איסור בדיקה בטלפונים של העוזרים שלהם, זה סגירת התאגיד, זה רק נתניהו, זה רק שיקולי נתניהו, ואנחנו כבר מכירים אחרי 15 שנה של נתניהו כראש ממשלה, איך המוח שלו עובד, כולל סגירת התאגיד. הזכרנו קודם את הליכוד כמפאי 2.0. הבוקר שוחחתי עם יושב ראש ועד עובדי רשות שדות התעופה, פנחס עידן. הוא איש שמבין, הוא מבין ליכוד, הוא ליכודניק הרבה שנים, והוא גם מבין פוליטיקה של כוח, הוא יושב ראש ועד עובדים הרבה שנים, והוא אפילו לא, באמת, הוא אפילו לא מצמץ כשהוא אמר שהדבר הזה לא עובר. הוא אומר, רוטמן לא יעביר את זה, הליכוד לא ייתן לזה, אני לא אתן לזה. הוא אומר, זה בכלל לא קשור לליכוד, להסתדרות וכו' וכו'. ויכול להיות שאנחנו פוגשים פה בעצם פוליטיקה אחרת לגמרי של ארגוני עובדים, בועז וגילי. יכול להיות שאנחנו כבר, זה לא מה שהתרגלנו, מפני שחיים כץ לא ייתן לדבר הזה לעבור, ומירי רגב בתוך הליכוד לא תיתן לדבר הזה לעבור. מה ההיתכנות הפוליטית של זה? אף אחד לא רוצה שזה יקרה, פשוט מיימים עליהם לא להפריע, רק איום לא להפריע לרפורמה שלנו. אנחנו רואים את זה באופן חד משמעי, באופן מובהק, זה רק איום, אל תתעסקו איתנו. גם מה שהוא אמר שם אחר כך רוטמן, הוא אמר שאם תהיה שביתה, אז הוא ישלח מובטלים שיחליפו את השופטים. מה זה מובטלים? צריך עכשיו לעשות להם קורס בתור נהגי אוטובוסים? זה לא שהוא שולח מובטל ומובטל עולה על אוטובוס ועכשיו יש לנו תחליף לשופטים. זה לא ריאלי הסיפור הזה. הוא בעצמו אומר את זה במילים אחרות. אז אתה יודע, מה שמצער פה זה שקביעת חוקים חדשים, במיוחד מול ועדי שלטר במדינת ישראל, רשות שדות תעופה, חברת חשמל וארגוני המורים, לא בטוח שזה רעיון כל כך רע. ומה שרוטמן עושה, כשהוא כורך את זה במאבק הפוליטי שלו בשביל הרפורמה המשפטית, אז זה מה שאמרתי, הרפורמות החשובות יזרקו מתחת לגלגלי האוטובוס, זה הסכנה של העניין הזה. וזה למעשה מייתר את ישראל בלי ימין שיעשה רפורמות ובלי שמאל שיעשה רפורמות, כיוון שכל הקמפיינים כבר מכוונים נגד העניין. אבל מה שכן הוא מייצר נוסטלגיה, כי כל שעה אני שומע בחדשות עוד דבר מופרך לגמרי, אני חושב, אוי ואבוי, זה השיא, ובמבזק הבא אני שומע דבר עוד יותר גרוע, ונורא מתגעגע כבר למבזק הקודם. אתה יודע, דיברת על נוסטלגיה, אני חושב ששלושתנו זוכרים שמי שקידמו לא מעט את נושא הגבלת שביתה בנושא ועדי שלטר, היו ראש ממשלה אחד לשעבר נפתלי בנט, ושרת משפטים ופנים לשעבר איילת שקד. מעניין מה הם חושבים עכשיו על היוזמה הזאת של רוטמן, אבל אנחנו לעניין הבא. אני מצטער. שלא הצלחנו לרתום את הציבור לצורך ולצידוק שעומד מאחורי הפנסיות. העניין של הפנסיות הוא לא דיון על כסף, הוא דיון על איכותו של צה"ל. הוא דיון על מי יהיו המפקדים שנשארים בצבא ההגנה לישראל. מדינת ישראל צריכה לעשות הכל כדי שיהיו לה המפקדים הכי טובים, כדי שיהיה לה הצבא הכי טוב. ואין דרך אחרת, צריך גם תגמול. כן, זה מתוך מונולוג הפרידה של הרמטכ"ל לשעבר אביב כוכבי. שנה אחרי שקידם והעביר בקריאה ראשונה, בני גנץ, שר הביטחון דאז, את חוק הפנסיות התקציביות, שר האוצר סמוטריץ' מתכוון לנסות ולעצור אותו ולהפסיק את אישור הבונוסים. אז יש פה חזית מול שר הביטחון יואב גלנט, וזה מעבר כבר להורדות הידיים במינהל האזרחי. עכשיו יהיה קרב על הדבר הזה. בועז ארד, אתה יודע, מפלגת צהל היא מפלגה גדולה וחזקה, ויש לה שלוחות בכל המפלגות. עכשיו זה יואב גלנט, קודם זה היה בני גנץ וסמוטריץ', יש בכלל סיכוי? אז קודם כל, הדברים צריכים להיות על השולחן ולאמר. זאת אומרת, יש פה תוספות לא חוקיות שהועברו, שתוכננו להיות איזה עזרה לקצין נזקק או משהו כזה, והפכו להיות בעצם תוספת גורפת ל-90 ומשהו אחוז מקציני צהל, אולי אחד שהכיס את הרמטכ"ל לא קיבל. אז התוספת הזאת נעמדת במיליארדי שקלים,
זה כסף שלא צריכה ללכת בצורה גורפת לכולם, וגם אם היה צריך לשלם יותר וצריך, דיבר הרמטכ"ל על חיזוק צה"ל, לא, לא צריך לחזק כל נגד, ולא צריך לחזק כל פקיד, ולא צריך לחזק כל עורך דין שעובד כמה שנים בקריה, ואחרי כן ימשיך לעבוד במשרד פרטי, לא אותם צריך לחזק, צריך לשלם לחיילים, לחיילי החובה, לעבור למודל שמתגמל ודיפרנציאלי, לשלם לכוחות החזקים שיש עליהם תחרות בשוק. אתה יודע, כשאנחנו מגיעים לדיון על הפנסיות של צה"ל, אנחנו מגלים עוד פעם, קצת כמו בדיוני הלובי החקלאי, שפה אין ימין ושמאל. פה החבר'ה מתייצבים, מצופפים את השורות, ואתה פוגש קיר של התנגדות, שאין לו קשר הרבה פעמים לחלוקה, לסיעות ולפוליטיקה. והמהלכים האלה מחלישים את צה"ל. כיוון שהיה צריך לעשות מה שעשו בצבא האמריקאי בשנות ה-70, לקחו ניתוחי שכר של מקצועות שונים ודאגו שבצבא יהיה שכר תחרותי לשוק הפרטי, ודאגו להעלות את הרמה של אנשי המקצוע בצבא, וככה יצרו את הצבא האימתני ביותר בעולם. ואת זה אנחנו צריכים, זה שאלה של חיים ומוות, ואני מצפה מהרמטכ"ל והיועצים הכלכליים שלו שיבהירו לו שכשהוא דורש בצורה כזאת להכשיר פנסיות לכולם, ללא הבדל לתרומה שלהם, הוא מחליש את הצבא, הוא לא מחזק אותו. גיל ביילין, איזה פוליטיקאי ישראלי שפוי הולך נגד הצבא? הרי כשסמוטריץ' הולך על הפנסיות של הצבא, הוא הולך גם על הפנסיות של חלק מהמצביעים שלו, וחלק ממי שמזוהה עם המחנה הפוליטי שלו. למה הוא מתעסק עם זה? יכול להיות שהוא לא היה במספיק קרבות סמוטריץ', אז הקרבות שלו הם מול שר הביטחון ולא בשטח, לא בקרב האמיתי. זה דבר טוב, כי אין לו את הרספקט המובנה, אלא הוא מסתכל על הדברים דרך טבלאות האקסל. בסוף הממשלה הזאת, עם כל כמה שהיא הומוגנית, ואני לוקח את זה טיפה זווית פוליטית, כי אנחנו רואים את שניהם פה אחד מול השני, הממשלה הזאת שהיא הרבה יותר הומוגנית מהממשלה הקודמת, הרבה יותר קשה לה, כי הטיפוסים עצמם, האנשים עצמם, זה אנשים נלחמים, זה אנשים של מאבק, זה אנשים של קרב. תגיד, בואו נבדוק את זה שוב, בואו, כמו שאתה אומר, בואו נראה למי מגיע, בואו נראה איפה צריך, בואו נתגמל, כי לתגמל צריך. שבטץ כבר דרש, אתה יודע, להפוך את זה לדבר שהוא אמיתי וחוקי. לתגמל צריך גם בצבא וגם במקצועות אחרים. תראו, אנחנו במחסור של 5,000 נהגים, אנחנו במחסור של אלפי שוטרים, אנחנו במחסור בגלל שלא מתגמלים מספיק, ובגלל שהמקצועות קשים, גם בצבא זה אותו דבר. אלו לפנסיונרים, אלו מה הם השוטרים, מה הם המורים, אלו לפנסיונרים במקום לתגמל את מי שרוצים במערכת. אנחנו לא מתייחסים ליואב גלנט או לבני גנץ במקרה הזה כיושב ראש ועד עובדים, קבוצת לחץ, הוא יושב ראש ועד עובדי הפנסיות התקציביות, קציני צהל לשעבר. נכון, יש שם רמטכלים ואלופים ולוחמים וגיבורים, אבל יש גם אנשים שהלכו לצבא כאופציות של קריירה, וכמו שבועז ציין, סביר להניח שהם לא ראו שטח ולחימה בערך משלב הטירונות או מעט אחרי זה, למה עדיין הפנסיות מתחילות בגיל כל כך צעיר, למה עדיין צריך לתת הטבה גורפת ליותר מ-90% מהפורשים? ולכן אני אומר שבאמת צריך לבדוק את זה, אם זה ועדה או שוועדה זה מילה מעצבנת, כי יודעים שכאילו לא אמורה לעשות כלום, אז לקרוא לזה בשם אחר, אבל כן לבדוק את התגמול, כן לעשות את זה אולי באמת דיפרנציאלי, איפה שבאמת צריך לתגבר בשביל שירצו לבוא אנשים טובים, לתת שם יותר כסף, לאחרים אולי פחות כסף, כן צריך לבדוק את זה. המאבק הזה הוא מאבק פוליטי. טוב, חייב פה אימור שלכם. זה עובר? זה יקרה או שזה סתם? בלה ניסוי. מה מהכל? סמוטריץ' נגד הפנסיות התקציביות. הכל יכול לקרות במדינה הזאת, זה באמת. סמוטריץ' נגד הפנסיות התקציביות. אני לא מאמר הימורים כאלה, אבל אני יודע שנצטרך רפורמה מבנית בצבא, וזה יגיע. ואנחנו בדרך לשם. איך אתם מתחמקים? אני מבקש הימור, אתם מתחמקים. אתה רוצה הימור? אז אני אתן את שלי, אין לדבר הזה שום סיכוי. אין לדבר הזה שום סיכוי. זה חזק מדי, וזה גם בתוך הבייס. במיוחד, אגב, של סמוטריץ'. טוב, אנחנו לעניין הבא. אני מבטיח, ואני שם את המוניטין שלי על זה, אני מבטיח שזו תוכנית שתעצור את עליית מחירי הדיור תוך שבועות מספר, אולי חודשים ספורים, ודאי לא יותר מזה. אני משוכנע בתוכנית הזו, זו תוכנית שעבדתי עליה הרבה זמן, פרי של באמת תובנה ארוכת שנים של מה שקורה במדינת ישראל. אנחנו יכולים לעשות את זה, ואנחנו נעשה.
פרופסור אבי שמחון מונה השבוע ליושב ראש המועצה הלאומית לכלכלה בפעם השנייה. אגב, קטע הוידאו הזה היה מתוך הפריימריז שלו. המינוי של שמחון אושר בישיבת הממשלה. הייתה שם איזו מחלוקת בוועדת המינויים, אבל זה עבר. מה אופי התפקיד של המועצה ושל העומד בראשה? בועז ארד, קודם כל, הבטיח לנו, אבי שמחון, כמה חודשים ירידה במחירי הדיור, אז אפשר להפוך את שעון החול ולהמתין, לא? טוב, מה שנראה פה שפשוט יש כאן מישהו שיש לו סמכות של כלכלן, והוא מגיע בתור מה שנקרא כשל הסמכות, ומשתמש בסמכות הזאת על מנת לקדם אג'נדות כאלה או אחרות, או מטרות פוליטיות כאלה או אחרות. לא רואים באמת עבודה כלכלית אמיתית, ועבודה של מועצה עצמאית, שיש בה עבודת מחקר רצינית, שמראה למשל איזה רפורמות יידרשו במחירי הדיור, בשחרור קרקעות וכו', ובקשה ולהניח אותה על פתרון, או של ראש הממשלה בתור כלי עזר או יועצים מקצועיים, אלא מדובר בעוזרים שאמורים לתמוך בפוליטיקה הקטנה. לא, אבל אבי שמחון הוא כלכלן בכיר, ואנחנו זוכרים אותו גם... הוא אמנם כלכלן בכיר. אנחנו זוכרים אותו מימי הקורונה, אתה יודע, היו שם שתי התבטאויות די מדהימות, אחת בחלוקת המענקים, והשנייה לגבי זה שלא חייבים תקציב. עכשיו, הוא הכלכלן הבכיר ביותר שנמצא לימינו תרתי משמע של בנימין נתניהו בשנים האחרונות. נכון, והוא נמצא שם הרבה זמן, משום שהוא נותן את העצות הנדרשות מבחינה פוליטית. זה בדיוק הסיבה, וזו הסיבה שעומר מואב לא נמצא שם, או כלכלנים אחרים לא נמצאים שם. ואבי שמחון, דרך אגב, יש לי זיכרון מספיק ארוך בשביל 12 שנה אחורה, יצא עם איזו תוכנית לחלק את הרכוש מחדש, עם איזו כלכלה אחרת לגמרי. ואחרי כן הוא שינה כיוון ודיבר דיבורים אחרים. זאת אומרת, היו כבר כלכלנים שנכנסו לפוליטיקה, דרך אגב גם בצד השמאלי של המפה, בעקבות המחאה החברתית, והם בסופו של דבר או שירתו את הפוליטיקאים או נעלמו. וזה פחות או יותר התפקיד שהוא משמש כרגע, ככה אני רואה את זה. טוב, בואו נדבר על זה למועצה הלאומית לכלכלה. עד כמה הגוף הזה הוא גוף משמעותי, עד כמה הוא גוף דומיננטי, ויכול להיות שאתה יודע, גם אבי שמחון הוא במידה מסוימת יועץ, והוא מייעץ, רוצים, מקבלים, לא רוצים, לא מקבלים. הרי בסוף מי שקובע מדיניות כלכלית במדינת ישראל זה ראש ממשלה במידה רבה ושר אוצר. ולכן יש לגוף הזה חשיבות. זאת אומרת, בדקתי, עשיתי שיעורי בית לקראת המפגש שלנו היום, ורציתי לראות באמת אם אפשר לוותר על הגוף הזה, כמו שלא שואלים שאלות, ילד בן 3 שואל למה. וכשאנחנו גדלים אנחנו פחות שואלים למה. יש את המועצה הלאומית לכלכלה, אוקיי, מי יעמוד בראש? מי ירוץ שם לזה ומי יתמודד? אנחנו לא שואלים למה והאם צריך. אני רוצה להגיד שהייתה תקופה ארוכה שאף אחד לא עמד בראש. אוקיי, אבל מבחינת הגוף כנראה שבאמת יש בו איזשהו צורך, זה לא גוף שמחר בבוקר אפשר לפרק כי הוא לא עושה כלום, זה גוף של כלכלנים, גוף של מחקר, גוף שבאמת צמוד לראש הממשלה, אמור להיות בלתי תלוי, ולתת לראש הממשלה את העצות באמת ככה בתוך פורום כזה, כמו שאנחנו עכשיו, רק בלי המצלמות. כמובן שברגע שיש בפנים מי שעומד בראש, שהוא עושה דברו של ראש הממשלה, ולא יכול להיות מישהו אחר שהוא לא עושה דברו של ראש הממשלה, כי אחרת הוא לא היה עומד שם, אז זה כבר מוטה, וכמו שאתה אומר, ראש הממשלה הוא זה שמקבל את ההחלטה בסוף. כמה אנחנו צריכים להיות מוטרדים מזה שרק לפני כמה חודשים הוא היה פריימריסט בליכוד? זאת אומרת, זו בעיה בכלל, או שאתה אומר, לא, אם לאיש יש יכולות וכישורים, אז יש לו יכולות וכישורים, וכמו שמינו את צחי הנגבי לראש המל"ל, אפשר למנות. אני חושב שאם אנחנו מדברים על רפורמות נדרשות, הפרדת התפקיד היועץ המשפטי לממשלה, וכך הלאה, צריך גם שתהיה הפרדה בין דרג מקצועי לדרג פוליטי. אתה לא יכול גם לשחק את התפקיד המקצועי, אתה לא יכול להיות איש מקצוע שמריץ קמפיין ורוצה להתחבב על ראש הממשלה. אני לא יודע מה איתכם. כלכלן מדי, זה לא מישהו עכשיו שנה א' בכלכלה, שהוא גם רץ בפריימריז. הוא כבר שם. אני חושב שזה כן בסדר. אני חושב שגם זה צריך להיות ראש הממשלה שמסתדר עם מי שעומד שם בראש. אני לא רוצה לזלזל, והכלכלה הישראלית יקרה מאוד לליבנו, אבל אני חושב שיש מודל כלכלי אמיתי במחירת כרטיסים ופופקורן למפגש ולעימות בינו ובין סמוטריץ'. מפני שהשניים האלה הם לא יסתדרו. אין שום סיכוי. עם מי סמוטריץ' כן יסתדר? זה אולי זאת השאלה. אולי, כן. אבל באמת, אבי שמחון, בצלאל סמוטריץ', בנימין נתניהו, שולחן אחד, תקשיבו, כרטיסים ופופקורן. טוב, עוברים לעניין הבא. לאחרונה נשמע שהולכים לעצור את זה אולי, מתוך סיבות שהם כנראה לא יתמכו בנתינת כוכבי משלן למסעדות
אך ורק בתל אביב, והם רוצים גם מסעדות בשאר המקומות ומסעדות כשרות. עכשיו, לבוא ולהגיד למשלן מה לדרג, קצת מוריד את הקרדביליות של משלן, כי כל הרעיון שלהם שהם אנונימיים, ואף אחד לא אומר להם מה לעשות. לצערי, זה נשמע קצת כמו סיבון חמוד, בוא נסגור את זה, כי זה לא מספיק קשה. טוב, זו הייתה אחת הפרסות המשעשעות של השבוע האחרון, הקרב בין שר התיירות החדש חיים כץ למדריך המסעדות משלן, סביב ניסיון להביא את המדריך כאן לישראל. אגב, כל העלות של הדבר הזה, סדר גודל של 500,000 יורו, אז אין פה גם הרבה מאוד כסף, אבל המסעדנים הישראלים שקיוו מאוד, שסוף סוף הם יוכלו לקבל כוכב, אולי אפילו מעבר לזה, פתאום הבינו שהשר החדש לא כל כך אוהב את זה. גילי ביילין, מילה, מה זה מדריך משלן? תשמע, הסיפור של משלן הוא סיפור נורא מעניין, כפרסומאי, כיועץ אסטרטגי, אני מכיר את זה את הבסיס של זה. בעצם משלן, אנחנו לא שואלים את עצמנו, אבל כולנו מכירים את זה מהצמיגים, מה לצמיגים ולאוכל? ב-1900, חברת הצמיגים משלן החליטה שהיא רוצה למכור יותר צמיגים ממה שהיא מוכרת. ואז היא הוציאה מדריך טיולים בעצם. זה היה המדריך הראשון האמיתי, מפות וכל מיני דברים. כדי שאנשים ייסו וישחקו צמיגים. יותר מאוחר מישהו מצא את זה, מישהו מהמדריך עצמו מצא את זה באיזה מסעדה, כמשהו שמחזיק את השולחן. זה נורא הצבן אותו, ואז הוא, פתאום נפל לו האסימון, והוא החליט לעשות מזה כזה דבר. אגב, מדריך ממש גם למסעדות. המפות היו כל כך מדויקות נכון לאז, שבמלחמות העולם השתמשו בזה, הצבאות השתמשו במדריכי משלן בשביל לדעת איך להגיע ממקום למקום. בוא, אז הם לא דמיינו זה, אז שהם יפגשו שר תיירות בישראל, שיגיד, רגע, למה המסעדות הם רק מתל אביב? למה אין מסעדות כשרות? תרשה לי להסתכל על זה רגע מבחוץ, ולהגיד, מה לשר התיירות בכלל ולעניין הזה? מי צריך את ההתערבות שלו בסיפור הזה? מדריך משלן יכולים להגיד, מסעדה שרוצה שנדרג אותה, משלמת איזה דמי לא, הכניסה שלהם, הכניסה שלהם בישראל. לא, למה היא חייבת לעבור דרך איזשהו אישור של שר התיירות להיכנס לישראל? לא, יש פה מהלך שהוא מלך סביב הקולינריה הישראלית. כן. ואתה רוצה שיותר גורמי חוץ. אגב, זה יבין את התיירות. אני מבין את הסיפור הזה, אני רק אומר שזה דוגמה להתערבות מזיקה של ממשלה ושר בתהליך שיכול לקרות בשוק. יש אגב עוד מדריכים כאלה ואחרים. מדריך צריך לבוא, להציע את השירות שלו, להציע את הדירוג שלו, מי שרוצה שיהיה מנוי שם. אבל הוא רוצה מסעדות. לא צריך, לא, אבל זה בדיוק העניין. מה לשר התיירות ולסיפור? אז מה אם הוא רוצה? דרך אגב, הוא רוצה גם שידרגו ב, לא יודע מה, בסדרות ובחצור הגלילית וכולי מסעדות. אבל מה לעשות? הראה מקרה, וככה זה קורה בכל מקום בעולם, שבשביל להחזיק מסעדה יוקרתית עם הטופ של השפים וכולי וכולי, אתה צריך הרבה מאוד לקוחות, ואתה צריך להיות מקום מרכזי. אין מה לעשות, זה הגיוני שזה יתחיל מתל אביב, אם זה מתחיל. בדיוק כמו שהכלכלה הישראלית מרוכזת שם. שוחחתי השבוע עם כמה מסעדנים, עם כמה שפים, זה גם היה בעקבות הזכייה של 6 מסעדות ישראליות בתחרות של סן פלגרינו באבו דאבי, המסעדות הטובות ביותר באפריקה ובמזרח התיכון, הם היו פשוט בהלם. הם היו בהלם, זאת אומרת, אנשים השקיעו הרבה כסף, זה מאמץ גדול. הם אומרים, מביאים אלינו משלחות, פוליטיקאים מביאים משלחות, מציגים אותנו בחול כדי להראות איזה קולינריה יש פה ואיזה מגדלור יש בדמות של תל אביב בתוך השיווק, ועכשיו על 500,000 יורו שצריך להסכים, זה באמת... סליחה, זה חלק מהתקציב, זה לא שזה ילך לחיילים, זה התקציב של משרד התיירות, וזה איזושהי השקעה בפרסום, ובפרסום חיובי שלנו בעולם. טוב, לא, נדמה לי שגם סוגיית הכשרות לא תיפטר פה, וגם סוגיית המסעדות בפריפריה לא תיסגר פה, אבל... כן, כאמור, הדבר הזה בדרך לאיזשהו פתרון ולאיזושהי פשרה, אז אולי יגידו שהפריפריה תהיה יפו בתוך יפו תל אביב. אנחנו לעניין האחרון. זו בשורה משמחת לאזרחי ישראל. אני מעריך שכבר השנה יוכלו ישראלים לבקר בארצות הברית ללא צורך בקבלת ויזה מהשגרירות האמריקאית. אני מודה לנשיא ארצות הברית ג'ו ביידן על תמיכתו והובלתו למתן פטור מויזות לישראלים.
כן, זה שר החוץ, אלי כהן, והוא מודה לג'ו ביידן. בינתיים עוד אין ביטול של הוויזות, אבל אכן, שיעור סירובי הבקשות לוויזה של ישראלים לארצות הברית ירד מתחת ל3%, מה שהוביל את שגריר ארצות הברית בישראל, תום ניידס, לגרום לישראלים להתחיל לראות את ניו יורק מתקרבת מבלי לעבור בכל פעם ברחוב הירקון בשגרירות. אז ראינו את שר החוץ אלי כהן מתלהב, אבל הדרך לא כל כך קצרה ויש בה עיזים. גיל ביילין, יש לזה משמעויות כלכליות. זאת אומרת, אנחנו צריכים לעסוק בזה בכלל בתוכנית כלכלית, כי בסופו של דבר אולי זה יקל על עוד ישראלים לטוס לארצות הברית, אולי זה יקל על עוד ישראלים לפעול כלכלית בארצות הברית. אנחנו מכירים את זה. זה חתיכת נדנוד הוויזה הזו. זה חתיכת נדנוד הוויזה הזאת, זה יהפוך את הנסיעה לארצות הברית, הטיסה לארצות הברית להרבה יותר נגישה, ואז יהיה יותר ביקוש, מכיוון שלא יהיה יותר היצע, לפחות לפי מה שנראה כרגע, מחירי הכרטיסים יעלו, אבל אני חייב גם את הזווית הפוליטית של זה, שהממשלה הקודמת, ממשלת השינוי בראשות בנט ולפיד, הגיעה לדבר הזה, הגיעה לתוצאה כזאת. לא, הם תקעו את זה כדי לא לתת את ההישג לשרת הפנים. נתניהו, אפרופו ההתערבות של נתניהו בכל דבר, אפילו את זה הוא לא נתן להעביר בכנסת, בהצבעה בכנסת, בשביל שזה לא יהיה רשום על הממשלה הקודמת. בועז ארד, צריך לברך על זה כלכלית. אתה יודע, בסוף אנחנו רוצים סחר חופשי. לא רק זה, אנחנו גם מדברים על זה שבבורסה בארצות הברית, מספר החברות הישראליות שהונפקו שם הוא מהגדולים ביותר בעולם אחרי ארצות הברית ואולי עוד איזושהי מדינה, אבל אנחנו מחוץ לפרופורציות שם. אנחנו רוצים קשרי סחר, אנחנו רוצים קשרי כלכלה ורוצים קשרי תרבות. ארצות הברית היא בעצם העמיתה, נקרא לזה הרעיונית, רוחנית, אידיאולוגית, החשובה ביותר שלנו, וחשוב זרימה אחרונה. הוא אומר, אולי תפסיקו הגבלות של פלסטינים נושאי דרכון אמריקאי, והוא גם מרמז לכל מיני מהלכי השפלה והפשטה אלו ואחרים בשדות התעופה שלנו. אתה יודע, האמריקאים באים פה עם חבילה של דרישות. נכון, אנחנו צריכים להשתפר באמת בתנועה חופשית של אזרחים ככל האפשר ולהקל עליה. ומעבר לזה, במקומות שבהם באמת יש סיכון לביטחון, אני בטוח שגם האמריקאים לא יעצרו אותנו. בועז ארד, ממייסדי התנועה הליברלית החדשה, מנהל מרכז עין רנד בישראל, תודה רבה. תודה שבאת. גילי ביילין, מפלגת העבודה, יועץ אסטרטגי, תודה, תודה רבה. תודה רבה. תודה גם לכם. אנחנו מסיימים את המדד לשבוע הזה, מזכירים לכם כל התוכניות, כל הרעיונות, הכל ממתין עבורכם בפיד שלנו ביוטיוב. אתם מחפשים רועי קצו המדד בגוגל, עוד כלכלה, עוד פוליטיקה, גם בשבוע הבא. ניפגש.